שלום וברוכים הבאים. יש לנו מצלמות חדשות, יכולות שאני נראה לכם קצת שזוף מדי. אני נראה לעצמי כאילו אני במיטת שזוף עם בר רפאלי. סליחה, טעות, ללי, אני מתנצל. עם דונלד טראמפ. עם דונלד טראמפ, כן. אוקיי, דונלד, בדיוק, דונלד. אבל אותה בלורית, זה לא אותה שיער, זו אותה בלורית. שלום, העניינים, מה נשמע? אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. איזה כיף להיות בירושלים, שושן פורים. סוף סוף להיות בעיר הקודש, לחגוג. באנו ברגל מהמחסום, כי לא נתנו לנו לעבור לבי סמואל. מה שלומכם? מה העניינים? איך אתם בבית? הכל בסדר? יושבים, רגועים? עד 10 אנחנו איתכם, לא לדאוג. תראו והתקבצו, באו במיוחד בשבילכם, פליישמן איתמר! וואי, גם אני שזופה מדי. מה קורה? אני הגעתי לפה בבוקר, אוקיי? זה מחזה, מה שאני ראיתי היום בבוקר זה באמת שפחה לים, לא ראתה מה שהיה היום בבוקר בכביש 443. נחילי חרדים צועדים ברגל, מרחק, מהתחנת דלק, יש את התחנת דלק של דור, כן, של דעתי זה 30 קילומטר מכאן. אני מתחיל לראות טפטוף כזה של חרדים, ואני אומר, מאיפה הם הגיעו לכאן, ולאן בדיוק האנשים האלה הולכים? מה אתה מדבר? חשבתי שיכורים של פורים. ואז ממש נחילים על נחילים, אתה יודע, הולכים משפחות, ילדים. מדהים. מחזה באמת. איזה דבקות. בואנה, זה לא רגל מההלכה. בירושלים, בירושלים. בסדר, טוב, נדבר על זה כמובן. ללי דרעי, יישר מבנימין, מה קורה? גם אני שזופה מדי. כן. ימצאו פתרון. כן, אני עכשיו, לפני שתי דקות, הודיעו לי שהבן שלי צריך להיכנס לבידוד, ומחרתיים אחינה של אח שלו. וואלה. אז אני מנסה לעכל את העניינים, אבל כן. צריך להתרחק ממך, ללי, כשאני אדע. לא, לא, אני אחרי חיסון, שני חיסונים, אני הכל בסדר, אבל סתם זה קצת זה. וגם אני הייתי היום בכל כבישי הארץ בערך, כדי לעשות את זה סידורים, וראיתי בכל מקום חרדים שהולכים ברגל. זה היה מאוד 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 מיוחד. זה עוד לא קרה, כאילו עולים ברגל בפורים לירושלים. אכן, אכן. יהודה איזיקוביץ', שלום, מה נשמע? אתה גם עלית ברגל לירושלים? לא, אני עליתי ברכב, אבל אני מאוד עסוק עינון עכשיו לארגן אישורים ליציאה וכניסה לארץ לקבוצה של חרדים. אני מתנצל, אני לא יכול להקדיש לכם כל הזמן, אני עסוק בכמה דברים חשובים יותר. תפנה לגרטלר, גרטר, מה קוראים לו, כן, ההוא מיהדות התורה. בסדר, גם על זה נדבר כמובן. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, קבלו את אורי זקי, חתיך השמאל, אחד שיש שני לו ויש שלישי לו. מה נשמע? מתי התוספת הזאת? למה, ולמה היא באה? כל פעם אני מוסיף יותר. הבנתי, כלומר, למה, יש לי עוד למה לצפות, אתה אומר. שכל התוכנית תהיה בעצם הפתיח לפנייה אליך. באמת זה מוצא חן בעיניי, זה כאילו... אתה אוהב תשומת לב, אתה לא סובל מזה. לא, כל מי שנמצא פה נראה לי... כן, כן, יש לנו איזשהו... כן. צורך מסוים. אוקיי. טוב, קודם כל, תשמעו, פורי והכל סבבה ושמח, אבל יש אירוע קשה בירושלים. הלל ביטון, אתה איתנו? כן, כן, שלום. תעדכן אותנו בפרטים, בבקשה. אז אירוע טרגי הערב קורה בירושלים, כאשר גבר כבן 30 נדרס מרכב הסעות, חובשים ופרמדיקים של איחוד הצלה ומגן דוד אדום הגיעו למקום, פינו אותו לאחר החייאה ממושכת, אך לצערנו הרב בבית החולים נקבע מותו. מה קרה שם, יודעים? האירוע הזה קרה תוך כדי התקהלות המונית במקום, יש אפילו שיגידו התפרעות של קבוצת חרדים, והרכב הסעות למעשה עלה על אותו גבר ופגע בו אנושות. מי זה הנהג, יודעים? הנהג נעצר לחקירה, זהותו כרגע אינה ידועה, אבל כמובן שאם אנחנו נדע בהמשך אנחנו נדווח, אך כרגע אין שום חשד לפעילות חבלנית עוינת, האירוע מוגדר כפלילי. אבל יש חשד שמדובר באיזה נהג שחטף עצבים ודרס שם איזה אחד מהמשתוללים? אנחנו יודעים שכרגע האירוע מוגדר כפלילי על כלל רבדיו, ומהתיעודים שאנחנו כן קיבלנו זה נראה שהוא כן ניסה לחלץ את עצמו מהמקום, אבל אם זה קרה במזיד או לא, אנחנו נאלץ להמתין לחקירת המשטרה. טוב, תודה הלל ביטון רוזן שהתקנת אותנו. תראו, על פניו זה נראה כמו יציאה משליטה מההשתוללות, שעוברים את הגבול בפורים, שיש מחיר ללא יודע בין האמן למרדכי, אז... לא, האמת היא שבהלכה יש התייחסות למה קורה לנזקים שנגרמים לאדם תוך כדי פורים. ויש באמת שם צדדים להקל, ויש צדדים שצריכים להחמיר, אבל המציאות הזו של אנשים שניזוקים מתוך כדי השמחה הזאת של פורים קיימת, אני לא יודע אם זה מה שקרה שם באירוע. אני עכשיו שנסעתי פה ליד המערכת בירושלים, אז אני עמד בן אדם בחושך על הכביש שיקור, והתחיל שאני אקח אותו טרמפ וכל מיני דברים הזויים של כל מיני פליטים מהמסיבות פה בשוק מחנה יהודה כנראה.
טוב, שלא נדע מצרות, יאללה, בואו נתחיל. חילוני עובר. חילוני עובר. חרדי עוצרים. לא נותן לחרדי לעבור. טוב, תראו, יש כעס גדול היום של החרדים על ראש הממשלה ובכלל על המערכות וכמובן על התקשורת, שהם עושים פה, בסוף, בכניסה לירושלים, עושים מחסומים לחרדים בלבד, חרדים צריכים ללכת ברגל, בזמן שרואים את ההפרות ההמוניות של החילונים בשוק הפשפשים ובשוק מחנה יהודה ובשכונת נחלות בירושלים ובכל מיני מסיבות, ובתל אביב היו מלא מסיבות בפורים, בהמון בתים וכדומה. והתחושה של החרדים היא שקופים, אוכפים את החוק רק עליהם. בבקשה, יהודה. אנחנו בעצם לקינו בכפליים. קודם כל, האפליה הזאת של חרדים כלפי חילונים. אירועים בתל אביב ציינת, אף אחד לא עשה שם כלום, לא חסמו אף אחד, נתנו לאנשים להשתולל כאוות נפשם, המשטרה בסוף הגיעה בשביל הקישוט, אבל בסופו של דבר, לחילונים לא התייחסו, ולחרדים באופן בוטה וחד משמעי. עכשיו, הדבר השני שבעיניי חמור לא פחות, הוא העובדה שהפרידו פה בין האנשים שיש להם יכולת כלכלית ויש להם רכב פרטי, שאפשרו להם לעלות לירושלים, לאנשים שאין להם את היכולת הכלכלית, אמרנו, חבר'ה, אתם באוטובוסים, לא תעלו לירושלים. וזה בעיניי דבר שהוא מטורף. כאילו, אם יש לכם בעיה עם אנשים שעולים לירושלים, תפתרו את זה בצורה כזו או אחרת, אבל למה אתם פוגעים באנשים שאין להם את היכולת הכלכלית לעלות לירושלים? מה זה הדבר הזה? נמאס לי מהגן ילדים הזה, שכל אחד שתופסים אותו אומר, אבל מה קורה עם השני? תופסים את החילונים באיזה מסיבה, אבל החרדים, אתם לא אוכפים להם, אז למה לנו אתם אוכפים? החרדים, למה להם? חברות וחברים, יש פה מגפה ששיתקה את העולם, מסוכנת מאוד. עכשיו, כשיושבים היום בטישים, והיכל להיות שנה אחת בלי טיש, מה היה קורה? כשהרבי מגור, שהוא מנהיג ציבור, יושב בטיש עכשיו, הערב. דווקא הרבי מגור מאוד מחמיר. נכון, והערב, ונכון, ואמרנו את זה פה, ואני אמרתי את זה אישית. אבל הם התחסנו כל גור, כל גור התחסנו. יקירים, אני לא יודע מה זה מי יתחסן ומי לא יתחסן. יש, המדינה, לא יכול להיות שהרבי מגור, או אורי זקי, או ינון מגל, או אתה, יעשה חוק לעצמו. החוק לא מדבר על מי שמחוסן יכול להפר את ההנחיות. היו הנחיות מיוחדות לחג הזה. רוב ציבור הישראלי כולו, חרדי ולא חרדי, שמר עליהם. היום היו מאוד הפרות גדולות בציבור החרדי. ביום, בסוף השבוע היו הפרות גדולות של הציבור החילוני. האנשים האלה מסכנים את כולם ואת עצמם, זה הזוי. רגע, שנייה, ללי דרעי, בבקשה. אורי, אתה לגמרי צודק, ואני מסכימה במיליון אחוז עם כל מה שאתה אומר. הסיפור הזה שיש הנחיות, צריך ללכת לפי הנחיות. אבל לי נמאס לא רק מההשוואות כמו שאתה אומר. נמאס שהכל נהיה חילונים נגד חרדים. זה תמיד ככה, זה הופך להיות השיח היחיד שמדברים עליו. אז החרדים עכשיו מחפשים את החילונים שנתנו להם לעבור, והחילונים יחפשו את החרדי שנתנו לו להיכנס לארץ דרך ועדת החריגים. ריבונו של עולם, יש לנו פה מגפה ענקית, אנחנו לא יוצאים מזה יותר ויותר. זה נראה שאין אור בקצה המנהרה, למרות החיסונים, וצר לי להגיד את זה. די, חלס עם זה, כאילו לכולם נמאס, לכל העם נמאס מההשוואות האלה, זה פשוט משגע אותי. כן, תראה, הדבר השני שראיתם בדרך לכאן, חוץ מהנחילים שהולכים ברגל, זה כמות מפחידה ביותר של אוטובוסים, עמוסי חרדים שעושים את הדרך לירושלים. עכשיו, בפיקוח נפש למיטב זיכרוני, דוחה הכל, כולל את שמחת פורים. בטח פורים. וזה מחזה מביש ביותר לחרדים. נכון. הבעיה הכי גדולה שלי הייתה, זה שכמה שאני מבקר את החרדים, ובצדק על העניין הזה ספציפית, אנחנו יודעים שהם לא היחידים שעשו את הדבר הזה. ולכן, אם אתה מחליט לאכוף, אתה צריך ללכת לאכוף על כולם. והתמונות האלה ברמה של אכיפה סלקטיבית, וזה הייתה... בסדר, לא אכפו גם אצל החרדים. ראינו מה קרה היום. לא הייתה היום אכיפה. אורי, ראיתי אפס חילונים מוצאים מהאוטו ומורדים מהאוטובוס. אנשים שמורדים. כי היום זה לא היום של החילונים. ראינו עכשיו בסרטון שמתעד שנותנים לחילונים לעבור וחרדים לא לעבור. אם אתה רוצה לאכוף משהו לאזרחים, כולם אזרחים.
ואתה לא יכול, זה דבר מסוכן, לתת סמכות לשוטר ולהגיד לו, אם אתה מזהה אדם עם פרופיל מסוים, הוא לא עובר, ובן אדם עם פרופיל אחר עובר. אורי, אבל זה בדיוק הנקודה שאני רוצה לדבר איתך עליה. זה לא מה אנחנו האזרחים עושים או לא עושים, אתה צודק, כולנו צריכים להיזהר. הבעיה שלי זה הרשויות, הבעיה שלי זה התקשורת, איך שהיא עושה איפה ואיפה בין קבוצה אחת לקבוצה אחת, ועל זה הבעיה שבעל זה... התקשורת דיווחה בהרחבה על ההפרות של המסיבות בתל אביב. אני רוצה רק שתראו שנייה אחת המסיבות בירושלים. לא נקפח פה את הירושלמים, זה בנחלאות. אני לא מעט מסיבות כאלה חגגתי במהלך השנים כשהייתי בבחרותי, אז... רציתי להגיד את זה, אבל אני בטוח שכשאתה היית יותר צעיר היית הולך הרבה ל... ברור שהייתי הולך למסיבות האלה. אחרי זה תגיד ‫אבל הרבה... אגב, גם שם הייתי היום. ‫כי אני עיתונאי רציני. ‫בדיוק, באתי לראות בעיניים. ‫בקיצור, היה בקרחנה, כן? ‫-למה אומרים... ‫לא, מה היה מדהים שם? ‫וזה מתחבר למה שאמרתי קודם. ‫היה היום כמות אדירה של שוטרים ‫במרכז העיר. אדירה. ‫הלכו בחבורות של 10, של 20, ‫כל הקצינים הבכירים של משטרת ירושלים ‫היו שם. ‫מול העיניים שלהם הדברים האלה קרו. ‫וכלום. ‫אפס אכיפה. ‫-בדיוק, זאת הבעיה. ‫אז אם אתה לא אוכף, אל תאכוף, ‫וכולנו נשקע בבוץ עוד יותר. ‫אגב, צריך להגיד לזכותם של השמאלנים, ‫גם בשוק הפשפשים... ‫השמאלנים כבר הפכו להיות. ‫כן, בשוק הפשפשים וכל הדבר הזה. ‫לפי זה ביבי מפחיד בטוח. ‫-סתם מכפישים אותם שהם שכחו ‫מה זה להיות יהודים. ‫נכון, חגגים, יאללה, נקסט, יאללה, בואו נמשיך. ‫אפשר להמשיך בבקשה? ‫אין שום סידור לאף אחד. ‫מה שכן יש, יש פניות רבות מכולם. הדבר הכי שאני אומר לכולם, אותה תשובה, אני כבר עושה העתק הדבק. נא להגיש בקשה מסודרת לפי מספר הסמכתה. אנחנו לא יכולים, גם אם אני רוצה לעשות משהו עם בקשה, בלי הסמכתה, בלי דבר, אין שום תהליך. אחרי התהליך הזה קורה בקשה. למשל רזבורוז, הרבה ח"כים מהמגזר הרוסי, אגב, פנו. הדבר הכי שאמרנו להם, אם יש קבוצה גדולה בקייב שמאורגנת, שרוצה, ויש להם את האישורי כניסה, אפשר לארגן, ובאמת משרד התחבורה נהנה, והוועדה... ואז הוא אפשר מטוס שיצא, לא מפרנקפורט ולא מניו יורק, אלא מאוקראינה. אגב, עושים את זה, אנחנו עכשיו... טוב, אז היה תחקיר פייק עלך, כהלכות התקשורת הישראלית על החרדים, ש-90% מהאלה שנוחתים בארץ בוועדת החריגים הם חרדים. שזה כמובן שקר מוחלט, זה לא נכון, זה פשוט עובדתית לא נכון, אבל זה העובדות שנתנו בחדשות 12, בעוד תחקיר על החרדים, כמו שעשו תחקיר רבות, אם אתם זוכרים, לפני הבחירות, אחת הבחירות הקודמות, אז עכשיו זה תחקיר הפריבילגיות על החרדים, והראו שם כל מיני מקרים של חילונים מסכנים וחרדים תחמנים, והכל היה כאילו שמבוסס על אורי משגב מארץ, שהיו לו התבטאויות של שנאת חרדים בעבר, שהוא אמר שהחרדים יותר גרועים מהגרעין האיראני ומהטילים של חיזבאללה, וכאן אילן לוקאץ' שנלחם נגד החרדים בזמנו ברמת אביב, ואמר שהם פסיכופטים וכל מיני דברים כאלה. אז אלה אנשים שחדשות 12 נותן להם לעשות תחקיר, כן, נגד החרדים, וזה מה שיצא. עכשיו אני מחכה להתנצלויות. שיגידו שזה רגע, פייק. רגע, רק ינון, בוא נגיד רגע את האמת. שוב, שמעתם אותי קודם, אין לי שום דבר נגד החרדים, להפך, יש לי הרבה הערכה וכבוד לחרדים. אבל, אני קראתי שהם מדברים על 50%. לא 90%, 50%. הם אמרו 90. לא, אוקיי. ואז הוועדה אמרה, לא יותר מ-50%. עכשיו, החרדים זה 10% באוכלוסייה. כשזה כולל כל האנשים מתחת גיל 18, שזה רוב בציבור החרדי. כלומר, אני לא מאמין שמתוך הישראלים שנמצאים היום בחול, 50% מהם הם חרדים. קודם כל, יש פה איזה משהו. אני לא חושב שזה משהו שהוא ברמת המקרו או משהו אסטרטגי, אני חושב שזה יותר, באמת, כמו שאמרו הרבה פעמים, שהח"כים החרדים... קומבינות. לא אמרתי קומבינות, אתה רואה, אל תכניס לי מילים לפה. יש פה גם מראית עין, ויש פה גם כן, וזה נושא שהוא קשור לפוליטיקה. היום, הגוש של נתניהו, מי שחתם לו, זה החרדים. ברגע שהציבור איבד אמון במערכת השלטונית, ברגע שהוא איבד אמון בראש הממשלה, אז זה כאן, זה מה שקורה, נכון? מכיוון שנתניהו הוא מאוד שנוי במחלוקת, נכון? רגע, אורי, בוועדת חריגים הזאת, שיושב ראש שלה זה שכן שלי, שילו אדלר, שעכשיו ראינו אותו. שעכשיו ראינו אותו, יושבים משרד המשפטים, זה בני גנץ. רק מהיום. בסדר, משרד הביטחון, זה בני גנץ. זה שישה משרדים ביחד. משרד התפוצות, שזה ינקלביץ'. לא משנה, רגע, שנייה, לא. מרשי לו פנים, שופט, כמו שאתם אוהבים. אני רוצה לענות לך על זה שאתה עשת את זאת. רגע, הוא אמר ששופט יהיה אובייקטיבי. מה זה, מה, הוא עשוי מחומר אחר? אם חס וחלילה, אתה תהיה... הוא יצקו אותו בזהב, נולד מתוך הקשת. למי תלך לבית המשפט? איזה מעיין?
מה? בקיצור, לא יהיה קובינות. אני רוצה לענות לך, בסדר, זה היה מאוד מצחיק באמת, אבל אני רוצה להגיד שאתה טענת... אתם לא נופלים. אתה טענת שוועדת החריגים... אתם לא סומכים על בתי המשפט יותר, זהו? אתה... על שופטים עד יותר, זהו? אתה... על שופטים? זו אנרכיה. לא משנה, בואו נתרכז. בפייק עלך, בבקשה. ועדת החריגים הזאת היא מורכבת גם מאנשים משמאל ומימין, בסדר? ממשרדים שמנוהלים על ידי השמאל והימין. אתה לא יכול להגיד שהיא ועדה פוליטית. דבר שני, אני כן חושבת שיש בעייתיות בזירוז של הדברים. אני מכירה אישית מאות צרפתים, יהודים מצרפת או ישראלים שהלכו לנחם את ההלוויה של ההורים שלהם או לבקר בן משפחה שנטה למות שם מקורונה, שלא יכולים לחזור הביתה והם ממש מתחננים לחזור, כל מיני אנשים חולים, יש פה בעיה ענקית שצריך לפתור אותה, וזה נכון מצד אחד, כן, אני כן סומכת על הוועדה הזאת ומי שעומד בראשה. טוב, לא לנאום, זה אלה לי, את נואמת. אני נואמת, נו, אז תעצור אותי, אף פעם אתה לא אכפת לך לא לעצור אותי. בסוף זה עיתונות סוג זין, זאת האמת, זה כל הסיפור פה. עיתונות ברמה הכי נמוכה שעיתונות יכולה להגיע אליה, בלי נתונים, בלי לבדוק באמת את הסיבות שעומד מאחורי זה, בלי להכניס אלמנטים קריטיים ללמה בן אדם נכנס מפה, האם באמת היה שר של אחת, כל משהו שדומה לעיתונות לא היה בדבר הזה, ולא סתם, כי זה לא עיתונות, זה תעמולה, ואנחנו בתקופת בחירות, ויש פה משימה של הרבה מאוד אנשים, לגרום לאנשים לשנוא את החרדים והמפלגות שלהם. בגלל שהם הולכים עם ביבי. את הגוש, בדיוק. יפה, פשוט. כן, עשית את זה פשוט. השאלה היא גם לא להפך. תודיע שאתם לא הולכים עם ביבי, ומספיק, וזה הכל. גדעון סער, צריך להיכנס לרב חיים קניאבסקי, בוא נתחיל לרמוז לו שיש מה לדבר, ותראה שעניינים מתפעלים. אבל למה הוא רוצה להיכנס לרב קניאבסקי? הוא כל הזמן אומר נגד ביבי, ונגד השחיתות, ונגד הזה, ונגד הקומבינות וכל זה. אז מה הוא רוצה את החרדים? אז מה הוא שונה מביבי? לא הבנתי. תסביר לי מה הקומבינה. רגע, שנייה, החרדים הם מושחתים? לא, אם זאת הטענה. הוא לא טוען נגד החרדים. הוא טוען נגד החרדים, הוא איתי ונסתדר. אבל אני רוצה אבל משהו להגיד לגבי הסיפור של התקשורת. כן, משהו ממש מאוד חמור. הפייק הזה מצטרף לאינספור פייקים שהיו לפני כן, שהמכנה משותף לכולם הוא אנטי-חרדיות ברמה כמעט אנטישמית. מישהו יגבה על זה בסוף את המחיר. אנחנו הולכים ומתקרבים לנקודת זמן הזו, נקודה ההיסטורית הזו, שבו החרדים יגידו, עד כאן. עכשיו, יש לנו כוח אחד החרדים שאין לאף אחד, גם לא לתקשורת. כוח צרכני. ביום שיתחיל מה שמנחם טוקר התחיל היום. תפסיקו לצפות חדשות 12. לא, אנחנו נפסיק לקנות דברים של המפרסמים שם. אתה תראה איך מהר מאוד. הנה, אלפרין, אופטיקה אלפרין, הודיע שהוא מחרים אותם. וזה ימשיך הלאה, ולגל של ביטולי פרסומות שם, ואתה תראה פתאום את ערוץ 12 או את הערוצים האחרים, פתאום, אופס, נזכרים בחרדים ומשנים כיוון. אוקיי. אנחנו שלא נגיע לשם, אבל זה... טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות, אחרי זה יש עניינים חדשים, חוזרים ללימודים, זה בקיצור חבר'ה מעניין, תהיו איתנו, ביי, שלום, אוהב דקל. וואו, אני משתף אתכם שאני תחת רושם של סרטון שרץ בוואטסאפים של הדריסה באיפה זה, מאה שערים שם? תפסיקו להפיץ אותו. אז א', רואים את הדריסה ממש, שזה נורא, וזה נראה שנהג יצא משליטה ופשוט התפוצץ על ההגה, ומישהו שם נדרס, לא יודע מה קדם לזה, אבל טוב, תכף נביא גם אולי איזה דריה שידבר. בואו נמשיך. יש צורך להשלים את פערי החינוך שנוצרו במהלך השנה הקשה הזאת, ולכן שר החינוך ואני מביאים מתווה עקרוני להארכת שנת הלימודים גם בחודש יולי. אנחנו חייבים לתת לכל ילד וילדה בישראל את ההזדמנות להשלים את מה שהם החסירו. טוב, הולכים לפי ראש הממשלה לחזור ללימודים, כולל בחודש יולי הולכים ללמוד, זין עד יוד גם בחלק מהערים יחזרו בחלק מהימים. אני באתי מזמן שליטה על מה שקורה עם הילדים בכל הסיטואציות האלה. כל אחד זה ימים אחרים, צבעים אחרים, רצונות אחרים, פורטנייטים אחרים, כל הדברים האלה, לא מבין מה קורה שם. ללי, מה את אומרת? אני אומרת שמה שנקרא, בנימין נתניהו בונה מתווים, ויפה בן דוד צוחקת בכל. אני רוצה לראות את הדבר הזה קורה. אלא אם כן זה יהיה בית ספר של החופש הגדול, שאז הם לא ילמדו שום דבר, אם זה יהיה קייטנה. ואז אני לא רואה איזה חומר הם יחזרו לעשות. אני מאוד מאוד מקווה שיפה בן דוד תבין את מקומה ותבין שהיא צריכה לתת את הדבר הזה ושהיא לא תלחם במתווה הזה. ימים יגידו, ואני לא נואמת.
לקחת את זה קשה, אה? וואי, מה? עכשיו בא לי כל פעם שאני אגיד משהו, יגיד מה, אני אוהב. תצבי של פסח, היא לא תראה מזה. תבקשו שאני אדבר, תתחננו שאני אדבר. תראו. כן, איתמר. מה אני אגיד לך? כאילו, זה לא יקרה. יפה בן דוד לא תקבל את המתווה. בסוף יש מי שקובע. והדבר הזה לא יקרה. יש כאן בעיה קצת יותר חמורה שאולי כדאי להתחיל לדבר עליה, כן? אם החיסונים לא יעבדו כמו שאנחנו חושבים שהם עובדים ולא יצרו את התחלואה הזאת, מה שבינתיים לא קורה, לפחות לא באופן דרמטי, אנחנו עדיין בבעיה, אנחנו נהיה בבעיה הרבה יותר גדולה מסגירת לימודים בפסח, כי המדינה קילתה פחות או יותר את כל משאבי החירום שלה, כסף וכאלה, לטפל בקורונה, והאזרחים בסוף כן צריכים מתישהו לצאת מהבית, אז אני מציע שכולם יקחו את הסידור או התהילים הקרוב, ויתחילו להתפעל שעד פסח נתחיל לראות ירידה, כי אם לא, בעיה. אבל אני חייב לגמרי לומר שכל משבר זו בעצם הזדמנות. ויש איזשהו סיפור שמתנהל כבר שעה. רק מי שלא היה לו משבר יכול להגיד את הדבר הזה. מה שכן, מה שלא. אני כבר שומע אבל את המנגינה הזאת שהגיע הזמן להאריך את שנת הלימודים, או לקצר את החופש הגדול. בואו נעשה את זה פעם אחת ולתמיד. יולי הופך להיות חלק משנת הלימודים, ובא לציון גואל. א', אני מסכים איתך לחלוטין, זה מתאים גם לחגי ישראל. החודש הזה של ספטמבר הרבה פעמים הוא בקושי חודש של לימודים. אבל זה צריך להיות תוך מסע ומתן עם ארגוני המורים, כמה שזה קשה. אני לא יודע, נתניהו וגלנט וקץ יצאו היום במסיבת עיתונאים בעיניי מוקדמת מדי. מדובר מתווה שמתגבש, לא משהו שכבר סוכם. אני מניח שיש פה גם שיקונים של בחירות, בואו לא נתעמם. ארגוני המורים, אי אפשר לעשות את זה בלעדיהם. שמעתי את גלנט אומר ש... זה לא יהיה חובה, לא למורים ולא לתלמידים, אבל יציעו להם תשלום מודף ולכן יבואו, יכול להיות הלוואי. אני כן חושב שצריך פה לעשות משהו אחרי השנה הנוראית הזאת. אני חושב שמסיבת העיתונאים הערב וההכרזות האלה ממנה לא יצא שום דבר. אוקיי. בואו נלך לעדות ראייה, בבקשה. אנחנו מתעדכנים תוך כדי על האירוע הקשה שהיה בימי השערים. יש לנו עד ראייה. שילמת את הסרטון שהתפרסם מקודם. תספר לי בבקשה מה קרה שם. כן, אני ציירתי את הסרטון, רכב ניסה לעבור והתחילו לתקוף אותו, להתקיף אותו כל מיני שבאבניקים ולא היה לו איך לנסוע, אז הוא ניסה לחתוך דרך החומה השלישית ואז היה שם רכבים והוא נסע הלוך ושוב ופשוט הוא דרס אנשים. הוא דרס עוד מישהו חוץ מהבן אדם? הוא הלך אחורה, כנראה שהוא דרס עוד מישהו, לא היה שידוע לי אבל הוא נסע כמה פעמים הלוך חזור ואחרי שהוא דרס את הבן אדם הוא השאיר אותו ככה בין שתי הרכבים, והוא נמנעת מהמקום. זאת אומרת, הוא לא נסע רוורס אפילו? הוא לא נסע רוורס. הבן אדם היה בין שתי הרכבים, זה כמה דקות, עד שניסו למשוך את הרכב. ואיך הזיזו את זה בסוף? הרכב השני עזרו לו ל... הבנתי. ואז מה, הוא ברח פשוט? ברח מהמקום? הוא נמנעת מהמקום. אני רואה שאתה עדיין ניסר, עדיין בטראומה. כן. טוב, תודה רבה. טוב, ויש עוד כל מיני סרטונים של אמבולנסים שנסעו וכל מיני חבר'ה התפרעו עליהם וניסו לשבור להם את החלונות וכל מיני דברים כאלה. מה יהיה, אלוקים יעזור. בסדר, ובסוף זה נגמר במוות מיותר כל כך של, של בן אדם. מוטי קסטל, כתבנו, אתה שם נמצא בזירה? נכון, אינון, אני נמצא כרגע בזירה, עדיין... עשרות אנשים מתגודדים, מאות למעשה, מאות אנשים מתגודדים פה עדיין בזירה, הרוחות פה סוערות. דיברתי, כפי ששמעתם, לפני דקות אחדות עם הצלם שתיעד את אותו אירוע, הוא עדיין בטראומה. הוא מתאר שנהג כן, שמענו אותו עכשיו, שמענו אותו עכשיו. כן, הוא מתאר שהנהג ניסה לברוח, הותקף, ולאחר האירוע הזה הוא ברח מהמקום, לפי דיווחים שונים הוא גם... חטף מהקהל, קיבל, הותקף גם אחר כך, הותקף קשות. כרגע המשטרה נמצאת בכוחות מתוגברים באירוע. יש כאן קהל של חבריו או מכריו של אותו צעיר שנפגע והם זועמים. המשטרה כאן חוסמת את הרחובות במטרה למנוע מהמון לרדת לכבישים הסמוכים. ולהמשיך את האירוע הזה. אוקיי, מוטי קסטל. אירוע עצוב מאוד. כן. תודה שדיברת איתנו. בואו נמשיך.
חייב לעשות. אני מבין שההשפחות, אנחנו רואים, יש התבטאויות חריפות, למשל, חבר הכנסת אייכלר אומר... אייכלר קורא להחליף את השלטון, הוא קורא לזה גזרות שושן פורים תשפ"א, הוא קורא להחליף את השלטון. לא, כי עדיף באמת שלטון של יאיר לפיד, נכון, אין ספק בכלל. טוב, עוד עניין החרדים. סך הכל דיברנו בעניין הזה. יש סיכוי שהם ילכו עם שר לדעתך? לא. אני מדבר על האשכנזים, על יהדות התורה. לא, לא נראה שזה יקרה, זה הכל לסוג של ספינים, ליצור לחץ. אבל תראה, נתניהו, בוא נגיד היום, יצא לא טוב. בוא נניח את הדברים על השולחן. מה יצא לא טוב? ככה, כי לא מתנהגים ככה דבי בני ברית, ולא אמורים לעשות את מה שראינו היום ברחובות ירושלים, או בכבישים שלנו. אז מה זה בני ברית, אבל לא הבנתי. שנייה, רגע, אבל מה יצא לחוב? לא, לא. מה יצא לא טוב? לא יצא טוב. יצא לו לא טוב, ואנחנו נראה לא טוב, ובוא נגיד שעוד פעולה כזאת... מה כן? אני לא מבין. מה? בגלל... מה ציפית שיהיה? מה ציפית שיהיה? לא שאני רוצה להגיד פה נתניהו. יהיה לך סביר שעושים מחסומים לחרדים בלבד? יהיה לך סביר כזה דבר? יהיה לי סביר הרבה יותר דברים מה שנעשים כרגע בכל הטיפול בקורונה. אם היו עושים מחסום רק לערבים, מה היית אומר? מה אתה רוצה שנגיד? התוצאה היא שההפרות היו גם היו, לא יודע מה עשו ומה לא עשו, ואיך שהמשטרה אוכפת או לא אוכפת. אבל זה בדיוק הסיפור, מה המשטרה עושה? הציפייה שלי הייתה מהמנהיגות החרדית, שתחוס על הקהל החרדי, ובמקום שהדברים האלה יראו כמו שהם נראים היום, מה בדיוק אתה רוצה שיעשו? שינחו לחסידים שלהם להישאר בבית. זה מה שהייתי מצפה. אתה אומר לבן אדם פרטי שאתה עושה מחסומים לחרדים בלבד. איך אתה עושה מחסומים לחרדים? לצפות לנתניהו. הבנתי. ללי דרעי תנעמי, בבקשה. בלי לנעום. אני אומר, לא, כאילו, סליחה שאני אומרת, אבל אורי צודק. המנהיגות החרדית צריכה להגיד לאנשים, לא, לא לצאת לירושלים, לא לעשות אוטובוסים שהם פיראטים, לא להגיע לחגיגות האלה, לא לעשות טישים. זה מה שמנהיגות צריכה לעשות, זה לא קשור לנתניהו. הם צריכים לחוס על הציבור שלהם, לדאוג לבריאות שלהם, ולדרוג לבריאות של העם שלנו. מי זאת המנהיגות שאת מדברת עליו? נו, הרבנים. נו, באמת. אין רבנים, נגמרו הרבנים בציבור החרדי. כשאת מדברת על חרדים, על מי זה המנהיגות? מי הם החרדים שאת מדברת? שנייה, הרבנים. מי הם הרבנים? אתה יודע כמה רבנים יש? רגע, הרבנים של ש"ס, הם כן יצאו? אני רוצה להגיד לך משהו. רגע, לא, הרבנים של ש"ס, לא, כי זה לא נכון. האנשים שאני ראיתי עולים לירושלים היום, זה אנשים שמאופיינים לפי הלבוש שלהם, ככאלה שנמצאים בקבוצות הקיצוניות, שלא שמות כלום על הרבנים שלנו. אז מה תגידי? אם הם הגיעו ממודיעין עילית, ומה זה קשור לפוליטיקאים שהם בכלל מצביעים להם? מה זה קשור אחד לשני? סליחה, אני קצת מבינה, במודיעין עילית לא גרים קיצוניים. עדיין, אני רק אומר לך, לא יכולה להגיד הנהגה ורבנים. בוודאי שאפשר להגיד, אם יהיה ציבור שלו. סליחה, ורבנים בזמן שאתם פה רבים, חבר שלכם יושב בשקט, ולא אמר עדיין שום דבר, פליישמן התאמר. תראה, ברור לכולם שנתניהו והחרדים הם מה שנקרא, הם תלויים אחד בשני, או שיהיו תלויים אחד ליד השני פוליטית, כמובן. חס וחלילה, לא מטאפורית בלבד, כן. מה שנקרא. אבל, צריך להגיד את האמת, ביום שאחרי נתניהו... זה לא כדור בגב, זה כדור בבטן. בדיוק. ביום שאחרי נתניהו זאת תהיה הסוגיה, ובצדק זאת תהיה הסוגיה, צריך להגיד שהציבור החרדי הוא במקום שהוא צריך להגיע להחלטה כמה הם שותפים איתנו, איפה קווי הנסיגה שלהם, כדי שהרוב, הרוב במדינת ישראל שהוא לא חרדי, לא ירגיש, ובצדק, שהוא נושא עול שהחרדים לא נושאים עליהם, והגיע הזמן שגם בתוך הימין אנחנו נתחיל לחשוב על הדבר הזה, פשוט כי הוא בלתי נמנע. אוקיי, אז תגיד לחרדים שיתקבצו, רק שיסכימו ביניהם מי מחליט. אני הולך לקנוס את כל היהודים. קנוס את כל היהודים. לקנוס בקוף. רבותיי, מי צייץ? מי צייץ? מי צייץ? ערוץ 20 צייץ. יושב ראש הכנסת יריב לוין, בית המשפט העליון שוב נכשל ערכית ומוסרית בהגנה על הערכים הבסיסיים ביותר של מדינת ישראל, בראשם זכר קורבנות השואה. זוהי עוד הוכחה לכך שבתי המשפט זקוקים לשינוי יסודי ולרפורמה מקיפה, בראש ובראשונה בשיטת בחירת השופטים. חגי, אני מבין שהוא מדבר על האישור של אבתיסאם, זה האבתיסאם היומי, לא? זה פינת האבתיסאם היומי. טוב, בג"ץ באופן ממש מפתיע אישר אותה לכנסת. סליחה. וואו, נפלתי מהרגליים, כן. אני יצא שמאלנית נורא. אני נדהם מהסיפור. רגע, אפשר לראות את הציוץ קודם? ואז תצאי שמאלנית. כן, בדיוק. יש מצב לראות אותו? שנתניהו אמר, אז אם נתניהו אמר, חייבים לעבור לדום, כן? החלק הראשון בדברים שיריב לוין אמר לא נכונים, והחלק השני למרבה הצער לא יהיה. לא היה צריך לפסול את אבתיסאם מראענה, והוא לא עומד לעשות הרפורמות האלה. יפה. טוב, אני קצת יותר אופטימית ממך, אני אומרת שהחלק הראשון לא נכון, והחלק השני כן יקרה בעזרת השם, אינשאללה, אם יהיו לנו 40 מנדטים בליכוד. אבל אני אומרת, אין מה לעשות, לא היה שם בדברים שלה שום דבר למה להשמיד את ריש, להשמיד את זיכרון יעקב? בסדר, אני קראתי את הרעיון שלה, סליחה שאני...
אני קראתי את הרעיון המלא שלה, שבו היא דיברה על הדבר הזה, סליחה, זה לא נכנס לתוך הסעיף 9, נכון. לא יודעת מה, של ספר החוקים שמאפשר לפסול מועמדת לכנסת. אז אוקיי, היא אומרת דברים איומים ונוראים, אני לא מסכימה איתה בכלל, לא היה צריך לפסול אותה לכתחילה, ובעזרת השם, כן, אנחנו נעשה שם סדר. אורי, אתה חושב שאת צריך לפסול אותה, אני מניח. אני מסכים עם כל מילה שאמרה כרגע ללי. אני יותר מדי מסכים עם האלה. איתי אתה לא מסכים, אין בעיה. אין בעיה, אורי. איתך על החלק, לא, אתה נותן פה איזה תחזית, אני מקווה גם שלא יקרה החלק השני, אבל אני מסכים גם כן עם החלק הראשון שלך, הנה, וגם עם מה שללי אמרה, כולל גם ההתנערות או הסלידה שלי מהדברים המטומטמים שהיא אמרה, הם לא עולים לכדי פסילה לפי החוק הקיים. בכלל, כל הסיפור הזה של ועדת הבחירות המרכזית הפוליטית, צריך לעבור מהעולם, זה צריך להיות רק בבית משפט. אגב, מה שתפס את עיני זה מה שהשופטת דפנה ברק ארז אמרה בדיון המפתיע בבג"ץ היום. היא אמרה למעשה דווקא החיפוש אחר ההתבטאויות הנשכחות של המועמדת הוא שהוביל לעידודה, לאחר שהמועמדת עצמה התנערה מהן. בקיצור, היוזר די לצביעות, אל תחפש יותר כל מיני דברים שהיא אמרה בהיסטוריה שלה בפייסבוק. אתה הבעיה, זה לא מה שהיא אמרה הבעיה. אבל סליחה, אינון. אלא זה שחיפשו לה בפייסבוק, זה לא אותו ציור. אינון, אבל היא נשפטת עכשיו. הבנת את זה? בוא, אבל... תזכיר שבן ארי נפסל בדיוק... על התבטאויות שלו מעבר. אבל דברים שכן פגעו לפי החוק הזה, אבל רגע אחד. בסופו של דבר, בוא לא נשלה את עצמנו. אבתיסאם מראענה ומפלגת העבודה נפגעים מהאמירות האלה. ששם צריך להיות את המבחן. אורי, בוא לא נשלה את עצמנו. בשדה האלקטורלי. אורי, בוא לא נשלה את עצמנו. אבתיסאם מראענה, לא מפלגת העבודה, אבתיסאם מראענה שונאת יהודים, שונאת ישראלים. היא נשואה ליהודי. היא נשואה ליהודי. היא נשואה ליהודי. אז מה, אין הומואים שנשואים לנשים? יש. נו, באמת. יאללה, נראה לי זמן טוב לצאת לפרסומות. תחושה כזאת, נראה לי נכון, קונספטואלית. ביי, אוהב. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ואנחנו מתקדמים לקראת 10. אומנם נהנים, אבל זה קורה. קדימה, בואו נתקדם. זה מגיע לשחיטה. לא הבנתי. אתה אומר, הם יודעים כל דבר, הם משתתפים במינויים, אבל מכאן ועד שחיטה הדרך ארוכה? תראה, אני חושב שגם נתניהו מבין שכל מה שהוא עושה זה בניגוד לכל הדברים מקובלים להתנהלות תקינה, אבל אין לו ברירה. אני חוזר ואומר, הוא פשוט פוחד פחד מוות מהבני משפחתם. כי מה יקרה? ולכן משתף אותם. חבר'ה, עניתי מספיק, תודה רבה לכם. טוב, זה היה ניסיון היום של גולן יופז וענת דוידוב ב-103 FM להבין על מה הוא מדבר, על איזה סחיטה של בני משפחת נתניהו את נתניהו. לא זאת אף זאת, הוא עכשיו עוד אומר שחוק הלאום זה חוק לא טוב, וצריך לחוקק חוק של בגלל העצמאות, אחרי שבזמנו הוא אמר שהממשלה הזאת היא לא ימנית כי היא לא מחוקקת את חוק הלאום. מה יהיה? אבל אני חייב להגיד לך, מר זקי אורי, שלפחות אני ראיתי ציוץ של זהבה גלאון, אני לא מרבה לעשות את זה, אבל אני אגיד לזכותה שהיא נכנסת בו למרות שהוא מהגוש וזה יפה, והיא אומרת, אל תקנו את הבלופים של ליברמן. כן, בכל זאת, מי רוצה להתייחס, רבותיי? לא, אני חושב שבסך הכל ליברמן שומר בעקביות על חוסר עקביות, שזה גם משהו מעניין ומרשים מאוד, אני לא אוהב שתעלם מזה. אבל לא כל הדרך עם כל השטויות שלו, פעם הוא מדבר נגד גדולי התורה, ואז אתה פוגש אותו, אצל רב חיים קניבסקי מתייעץ איתו. כל הזיגזוגים האלה, זה יפה. זה יפה לראות בן אדם ששומר על זה בעקביות, אני בעד. אני רוצה להגיד משהו על זה שכל הזמן מדברים על האיומים, סחיטה באיומים, וההיסטריה, והכל לגבי שרה נתניהו. זאת אומרת, הדבר הזה שמותר כלפי שרה נתניהו והפמיניסטיות, זה לא מזיז להם, שתוקפים אישה, ביותה אישה, ואומרים לה את כל הסטריאוטיפים שאומרים על נשים, שהן רגשיות, שהן עצבניות, שהן צרכניות, שהן סוחטות. כל הדבר הזה, זה אף פעם, ברגע שזה פוגע בשרה נתניהו, כולם שותקים, וזה בסדר גמור. הגדיל לעשות את זה רביב דרוקר, שהוא אמר, הוא נתן... מה זה, רביב דרוקר כתב דרוקר. טור בארץ בשם, הגיע הזמן לדבר על הגברת. לא, זה, אז אוקיי. הטורים של רביב דרוקר, אדם, רגע, שנייה, לא, יש לו בעיה של נשים, לא רק שרה נתניהו, גם... אבל אותו בן אדם ששיבח, אבל אותו רביב דרוקר שיבח את אודי סגל על זה שהוא שאל את נתניהו על מיטו, בסדר? כל הכבוד לך, אודי סגל, שאלת על מיטו? בוא, חמוד, אתה כל... כאילו, תהיה עקבי. אני פעם חשבתי שליברמן הוא סתם פוליטיקאי סוג זין כזה, אתה יודע, לא עושה כלום וזה, בשביל הכוח ושביל המעמד. כל יום שעובר, אני לא אומר שמישהו מפעיל אותו, כן? אבל כל יום שעובר יותר זה נראה שהאיש הוא סתם סוכן כאוס. אין לו שום מטרה בפוליטיקה. חוץ מלייצר כאוס מאיזשהו אינטרס
שאני לא חושב שמישהו מצליח להבין, אבל ברור שהוא מנסה לערבב פה את הקלפים. עדיין, שבעה מנדטים, אי אפשר להתכחש לזה, משהו שם עובד. לא, לא אמרתי לא עובד או עובד. אבל אין לו משהו מעניין. יש אנשים שהוא אביא כאוס. איך אומרים, גם היטלר עלה בדרך דמוקרטית. אוי ווי, אוי ווי, זו אמירה שאתה לא לצטרף. יאללה, בואו נתקדם. קיבלנו תזכורת שאיראן לא רק מהווה איום גרעיני, אלא שאיראן היא מפיצה טרור, ומבצע הטרור מעצם העובדה שהיא פועלת כנגד מטרות אזרחיות. זה המקום לחזור ולהדגיש שצה"ל פועל ויפעל מול האיומים המסכנים אותו במעגל הקרוב ובמעגל הרחוק. טוב, בזמן שאנחנו פה מתלוצצים ומשתעשעים בנפלאות הפוליטיקה המקומית, אז מתחוללת מלחמה בין ישראל לאיראן. הם פגעו עם טילים בספינה של רמי אונגר בבעלות ישראלית. ועכשיו מה ישראל אמורה לעשות? כרגע היא צריכה להיות בשקט, נראה לי, ואנחנו לא אמורים, לא יודעת, אין לי מושג מה תהיה התגובה של ישראל, וכמובן שאנחנו לא נדע את זה עד שזה יקרה, וזה יבוא, וזה יבוא, וזה יכאב, ואני ממש ממש לא דואגת על זה. אנחנו עוד נשמע על התגובה הישראלית לדבר הזה. כן. סוג, השם ילחם לכם, ואתם את החרישון כזה. זה לא בעצם. אז לא השם. תראה, זה השם. זה השם, אבל כל מיני שפיכים להגיד. זה אוכל שליט לעסק. אבל יש טייסים שעולים כל לילה למטוס, ועושים משהו בשקט. השם, כמו שהיו, שלנו בבית היום אומרים, השם עוזר למי שעוזר לעצמו. בדיוק. זה השתדלות. עושים השתדלות. אוקיי. לא, אתה לא מסכים? לא, יש בזה, צריך השתדלות וצריך הכל, אבל אני רק אומר, אתם תחרישון, זה הדגש. צריך להיזהר מאוד ממלחמה פרונטלית בין ישראל לבין איראן, זה לא יועיל לנו בשום דבר. בסופו של דבר, האיראנים מנסים כנראה לגרור אותנו לשם, אחרי שהיו מבצעים חשאיים שישראל לא לקחה עליהם בצדק אחריות, אני מסכים, צריך להשאיר את זה ככה. תראה את הצירוף מקרים, אבל רק ביידן על השלטון התחיל לפייס אותם, ראית איך איזה בית ספר הם עושים? לא, הם לא מוכנים לדבר איתו עכשיו. איזה גאונים. עוד פעם, מהאנשים שהביאו לכם את בני גנץ. חכה. בסדר, גאונים שם, בסדר, יאללה, בואו נתקדם. תגיד להם, איך הם מתנהגים? תסתכל איך הם מתנהגים, תסתכל, חיות אתם, אתם חיות, חיות אתם! טוב, זה כמדומני ראש העיר של אום אל-פחם, שנפגע מכדור גומי, וגם חבר כנסת, אחד חברי הכנסת של יוסף ג'בארין, נפגע מכדור גומי, והם חסמו את כביש ואדי ערה, שהוא ציר מרכזי, והמשטרה לא חיכתה אפילו דקה לדעתי, וישר פיזרה אותם בכל האמצעים. מה אתם אומרים? שלא תעיז לעשות השוואה. אמרת שאסור לעשות השוואה. לא, אני אומר להפך, אני מצפה לסולידריות, ואני יחסית ינון פתח עם אופציה לסולידריות. המשטרה מגיבה מראש, מגיעה עם אמצעים מראש, בהתאם לסוג המפגינים. הכי גרוע לערבים, אז פתאום יש גם כדורי גומי ורימוני הלם. מה קרה? הפגנה, מה קרה עוד מהפגנה? רגע, מי הכי פחות? מי הכי פחות? הכי פחות, מי שהכי דומה לשוטרים, מי שמשרת בצבא וכל הדברים האלה, כן, זה ממש ככה, אני אומר את זה כל הזמן. מי שהכי דומה לשוטרים? כן. בלפור דומים לשוטרים? בלפור דומים לשוטרים בזה? אורי, נו, מי הכי פחות? שים יד על הלב, תהיה כנר. אני אומר לך את האמת, גם אם יהיה... אני זורם איתך לערבים, מה שקרה שם זה חרפה. להערכתי, ככל שהציבור, מה שהם תופסים, הציבור הנורמטיבי, ככה זה פחות, זה לא איזה משהו פוליטי. ממש לא, השוטרים לא מצביעים לשמאל, להערכתי. אבל הם מפחדים מהשמאל. לא יודע מה הסיבות. הדבר הזה יפסק, הוא צריך להיפסק ככה, שלא שיתקפו את השמאל יותר. נכון. אלא שדברים כאלה לא יכולים לקרות, ולא כלפי החרדים עם הבואש וכל הדברים האלה. לא יכול להיות שמשטרה ככה מתמודדת עם מחאה אזרחית בישראל, נקודה. לגמרי. בגלל זה אתה בא לפה, בגלל זה אנחנו אוהבים אותך. אתה יודע מה ההבדל, אבל... כשאתה יודע להגיד את הדברים בצורה... לא, אני רוצה להגיד לך משהו, קצת לטפוח בעצמנו על השכם, אוקיי? דיון כזה לא מתקיים בערוץ אחר, אוקיי? הם שם רואים את החרדים... לא אומרים אמת בכלל. רואים את החרדים מקבלים מכות, התפרעות של חרדים. יאללה. רואים את בלפור, מדינה במחאה. הכל הצגות. כן, מה אם קצת אמת פעם בשם? קרים, בסדר, יאללה, בוא נעשה מציץ. מציץ. פניה עוז זלצברגר, ביתו של עמוס עוז, זכרו לברכה, אמי נילי עוז נקודותיים, למרות הכאב הנורא שזה מסב לי, אני בוחרת לא להגיב ציבורית על דברי ביתי גליה, אלא רק בעניין שנוגע לי באופן הישיר ביותר. מעולם לא הייתי אישה מוכה,
עמוס מעולם לא היה בעל מכה, חיינו יחד כמעט 60 שנה באהבה גדולה, וניסינו בכל יכולתנו לתת אהבה לכל ילדינו ונכדינו. היא לא אומרת פה, הוא אף פעם לא הרים על היד. היא לא אומרת את זה פה. לא אומרת גם שהוא לא היה אבא מכה, אגב. כן, היא אומרת, הוא לא היה בעל מכה. היא לא אומרת, הוא לא היכה אותי. אבל בסדר, טוב. מישהו רוצה... פחות. סיפור של חושך, וזהו. זה עצוב, אני ראיתי את הרעיון איתה, זה סיפור מאוד עצוב. אני לא בא אליה בטענות גם, זאת אומרת, כל אחד עושה את החשבונות שלו, אתה יודע, אבל אני יודע. זה המצב, לא נעים, כמו שאומרים, לא נחגוג על זה. בסדר, טוב, יאללה, תקשיבו, מה שקורה זה ככה, יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה, אחרי זה אירועים אחרונים, מי טיק-טק, והתפזרות, כיבוד קל, שתייה קלה וזה הכל. מה קלה? אורי. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, רק מעדכן אתכם שהבית הלבן אמר שהם מאוכזבים מהתגובה האיראנית ומחוסר הנכונות שלהם לשבת למשא ומתן עם המעצמות. הם מאוכזבים? אוקיי. מי שאין לו ציפיות לא מתאכזב, ג'ו. This is such a racist one that you don't need laws to keep separation. In South Africa, to keep the apartheid, keep separation, you needed laws. Israel, racism is so generalizing. None of the people. 90% are living in separation, nobody thinks about it. טוב, זה חבר הכנסת סמי אבו שחאדה מבלד. איתמר, אתם הבאתם את הדברים, תתן לנו קצת הסבר. כן, זה שיחה שהוא נתן ב-2013, הוא היה אז חבר מועצת העיר תל אביב, מטעם רשימה שהיא מייצגת את יפו. הזמינו אותו לאחד מארגוני האקטיביסטים על הנינום שם בלונדון, וזה היה בנושא המחקר שלו, הוא מתמחה ביפו בימי המנדט הבריטי, לא משנה. מעבר לזה, הוא התחיל לדבר גם על ישראל, אמר את הדברים האלה שישראל יותר גרועה מאפרטהייד, כי פשוט הגזענות היא מושרשת בנו, אתה מבין? אז אנחנו אפילו לא צריכים חוקים. הוא דיבר על זה שישראל, אחרי מלחמת העצמאות, בנתה גטו. גטו של יהודי יפו, הוא אפילו אומר שניצולי שואה הם אלה שהחליטו שזה גטו, כמובן שהוא לא מביא לזה שום סימוכין, אבל הוא ממש קורא לזה גטו, ועוד כל מיני כאלה, ויש שם גם קטע אחד שהוא משעשע, אבל מעורר מחשבה בייחוד לאורי, מי שמפלגת מרץ ביקשה לחתום איתם הסכם עודפים, כן? הוא מדבר על הטרנדיות של ההגעה של צעירים ליפו. והוא אומר, אלה שמגיעים ליפו, זה כמובן השמאלנים והאלה, הם אין להם ילדים, יש להם רק כלבים. ואם אתה רוצה להיות עם הכלב שלהם, אתה צריך ללמוד פסיכולוגיה של כלבים, כי הכלבים שלהם בדיכאון, ואין להם כלום. אז גם על האנשים שמנסים לשתף איתו פעולה, הוא כל כך בז להם, והוא כל כך רואה אותנו כחבורה גזענית, וזה הסיפור האמיתי פה הוא באמת, שאנחנו לא רחוקים, לא רחוקים ולא היינו רחוקים, מזה שאנשים בפוליטיקה הישראלית יהיו מוכנים... עדיין, יאיר לפיד אומר שהוא איש אישור. זה מה שאמרתי, מוכנים מה? מוכנים להקים עם האנשים הגזענים... ממשלה בתמיכה שלהם. ‫-בשמים האלה ממשלה. כן. טוב, אורי, לא נותר לנו אלא התנצלות ממך לשמוע. על מה? קודם כל, בלד היא מבחינתי מפלגה לאומנית שאני לא מתחבר אליה, היא יותר נוטה לימין, אילו היה... כמו שאבאס הוא יותר קרוב לשעס מאשר למרץ. אני ממש לא מתלהב מהעמדות של בלד בלשון המעטה. יחד עם זאת, זו מפלגה לגיטימית בפרלמנט הישראלי. זה בעיה שהיא לגיטימית, לא? לא, אני לא... בפרלמנט לא, אבל להקים את הממשלה? איך? גם בפרלמנט, מה זאת אומרת? הם עוברים על חוקי, הם נגד מדינה יהודית ודמוקרטית. אני אגיד את הדבר, אני לא מסכים איתך, אבל גם זה לא העניין. אני אומר פה, הרבה פעמים אני אומר את זה. יש הבדל בין מיעוט לבין רוב, ולמיעוט כן, יש בישראל גזענות נגד ערבים, יש אותה, יש אפליה נגד ערבים. אין אפרטהייד במדינת, זה מושרש בנו, כן. אין אפרטהייד במדינת ישראל הריבונית, יש מצב מאוד בעייתי בשטחים, שהוא מתקרב כבר לזה, בגלל שמדובר שם על שתי מערכות. טוב, יש לנו עוד מצייץ אחרון קטן? יש לנו זמן דקה למצייץ אוש? הנה. הנה הטיפור. מצייץ. יאיר אוריאל, ברגע האחרון בתפקיד, שדוחפים את הדברים שבאמת חשובים לך, וגם ייתנו לך נקודות במקומות הנכונים, אמיר פרץ שינה לנו את השילוט בגני השעשועים, שלא נחשוב שטבעי שאמא הולכת עם הילד שלה, יותר טבעי שתי פחיות. כלומר, זה לא רואים פה אמא עם ילד, רואים פה איזו דמות אמורפית כזאת, שלא, זה כן נראה אישה, לדעתי. אבל אין לה סמלה, אין לה סמלה. לא, זו אישה מאוד מאוד צנועה, עם סמלה עד הרצפה. זה קצת אמא טליבן. כן, משהו. וזה לא ילד ולא ילדה.
מטשטשים. אני לא אוהב שמטשטשים, בגדול. למה? אני הייתי היום עם רחל בגינה... רחל ביתך הקטנה. רחל ביתי הקטנה. והיו שם עוד אבות עם הילדים והילדות שלהם, ואני לא מבין למה באמת צריך לעשות את הסטריאוטיפים, שאימא צריכה להיות... כן, גם אבא יכול להיות, אני מניח שגם אתה היית, שאחרים היו. למה לשים את הדבר הזה? כאילו לייצר לילדים ולילדות תובנה מראש, איך צריך להיות? אבל לא, אני מקבל מה שאתה אומר, סבבה. אוקיי. אין בעיה, אבל בסוף הציור הוא טיפה חייזרי. הוא טיפה חייזרי. זה איך זה יקסו ריאליסטי, אני יודע, פיקאסו. זה מה שחשוב עכשיו, דרך אגב? אני לא יודע. זה מה שחשוב. כן, זה חשוב, כי זה מהנדס תודעה. בכוחותיו האחרונים. כן, זה מה שהיה חשוב עכשיו. על ערס דווי פוליטי. מהנדס את התודעה, זה מנע ממך... אם זה לא חשוב, אז למה עושים פה... רק היום, אורי, רק היום זה השתנה. רק היום זה השתנה, כן? וזה מנע ממך ללכת עם הילדה שלך לגן. זה מנע ממני לקחת את הבן שלי לגן. לא, אבל הילדה שלא צריכה לחשוב שזה שאני הולך איתה לגן, זה משהו מוזר. תודה, תודה, תודה לכולם על הדיון הער. בואו נתקדק. טוב, אני אראה משהו שהוא כל שנה עושים אותו, אבל כל שנה זה פשוט דבר מדהים בעיניי, לוחמי ימם, שהאלה שעושים את הסנפלינג בשביל לראות ברעים, והם הגיעו אתמול לבית חולים, התחפשו לכל מיני לוחמי על, ספיידרמן וולברין וכל מיני אנשים אחרים שמשום מה אני מתעניין בהם, והם עשו סנפלינג פשוט לתוך הבית חולים, זה פשוט כזה מקסים בעיניי, כי הם גם כאלה לוחמים גדולים, וזה כל הכבוד, פורים שמח. לאחרונה הלך לעולמו מיכאל שטראוס, מי שעמד בראש קונצרן שטראוס, וחילק מיליארדים ליורשות והיורשים שלו, ולא שילמו מזה גרוש לקופת המדינה. מס ירושה הוא המס הכי צודק. למעשה, אם הדברים היו תלויים, אפשר לעשות מס עולמי, הייתי מבטל מס הכנסה וכל המסים האחרים, עושה רק מס ירושה מאוד גבוה, כי הוא מבטיח שוויון הזדמנויות. הגיע הזמן שגם בישראל, כמו רוב העולם המפותח, יהיה מס ירושה. חס וחלילה. כל התור, כל התור זה ספר חדש שיוצא לאור, ואנחנו מחר נגמר האדסטארט עליו. כל התור זה ספר שבא לספר את הסיפור שלא סופר, של הציונות המזרחית, הספרדית, המסורתית. אני ממש ממש מבקשת לכם להיכנס, לחפש בגוגל את כל התור, לעזור לנו לקדם את הספר הזה. הוא צריך להיכנס לתוך ספרי ההיסטוריה של הילדים שלנו, כדי שהם ידעו את הסיפור השלם, את הסיפור היהודי והציוני השלם. יום אחרי הקורונה נצטרך לשבת ולעשות איזשהו איחוי של הקרע שקיים בחברה הישראלית. אני רוצה שתזכרו שכעם יכלנו לעשות הסכמי שלום עם הקשים והמרים שבאויבינו. אני בטוח ומשוכנע שאם רק נתאמץ מספיק, נמצא את הדרך לשוחח בינינו, להגיע להבנות ולחיות זה לצד זה בשלום ובכבוד. בואו תביאו את היום. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 והגיע 10, תודה לאיתמר פליישמן, תודה ללי דרעי, תודה ליהודה איזיקוביץ' ולאורי זקי, תודה לכם, אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם אחר בשעה 9, עד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב, תהיו טובים, יהיה כיף, יהיה אחלה, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, בקריית אתא, לא תל אביב, כל פעם תל אביב, ירושלים, קיסריה, לא, יש גם קריית אתא, מה קרה?